ראית את זה? אני הולך לפוצץ את בית הכנסת. מה? השתגעת? אתה רוצה שנרקב בכלא עד סוף חיינו? אבא, תרגע, תרגע, אני לא הולך לפוצץ כלום. תכף תקבל בשורות טובות. אני מחכה. הבנת? החותם. מה? איזה חותם? החותם שמופיע ונעלם על הספר? זה בטוח קשור לזה. ילדים! אתה מיכאל? אתה אורי? גאה לנו מידע מודיעיני מהימן שאתם מחזיקים ספר שאינו שלכם. מצאתם ספר לאחרונה? כן, מצאנו ספר ואנחנו מנסים לברר של מי הוא. ובכן, בשם משטרת ישראל, אני מודה לכם על הערנות, אבל מפה ואילך אנחנו נטפל בעבודה, אה? את הספר בבקשה. למה? מה קרה עם הספר הזה? אין לי זמן לשאלות, ילד, זה מקרה דחוף, תביא לי את הספר. רגע, אדוני, אפשר תעודה בבקשה? איזה תעודה? תעודת שוטר. אתם לא קולטים עם איש לכם עסק, אל תבלבו לי במוח עם תעודות ושטויות, תן לי את הספר. בשם משטרת ישראל, אני מודה לכם על שיתוף הפעולה. הוא יודע בכלל שמצאנו ספר. לא יודע, היום יש מצלמות בכל מקום. אתה חושב שהיינו צריכים לספר לו על אחותם? לא יודע. מה זה הטיפוס הזה בכלל? נראה לי מוכר מאיפה שהוא. מה? כן, זה מי שניסה לחטוף ממך אתמול את הספר. אתה בטוח? כן, אני בטוח, זה הוא. טוב, אז בואו ננסה לתפוס אותו. אוקיי. שוטר, אה? אני לא מאמין שהוא יצליח לעבוד עלינו. זה הטיפוס הזה בכלל. לא יודע. מה שאני יודע שאת הספר הזה בחיים לא נראה יותר. היי, מיכאל, יש פה כדורסל. בסדר, אחי, אין לי כוח לשחק עכשיו. לא מגרש, יש פה כדור. אולי צריך לעשות השבת אבדה. השבת אבדה? כן. מה השבת אבדה עכשיו? מה אני אעשה? יוני פרקש, מכיר? לא. היי, ילד, תעזוב את הכדור הזה. זה כדור שלי, אתה לא רואה שכתוב עליו יוני פרקש? לא יודע, רציתי לעשות השבת אבדה. מה השבת אבדה? כולה שמתי את הכדור שתי שניות והתקשרתי ופתאום הוא נעלם. אחי, תירגע, הוא סך הכל רצה לעזור לך. מה, מה לעזור? שיבורי, נראה לי כדאי שנפסיק עם העניינים של השבת אבדה עכשיו. זה לא כל כך הולך לנו. השגת את הספר? הספר? אה, כן, כן, השגתי את הספר. אבל הספר ריק, אבל לא כתוב בו כלום. אין שום סימן לאוצר. ריק? אתה בטוח? בטח בטוח, מה, אני יודע לקרוא. ואין פה מה לקרוא בספר הזה. כל כך הרבה זמן בזבזנו בשביל לרדוף אחרי ספר ריק? ספר לי על זה. טוב, צריך לחזור לפלן A. שהיא? צריך להיכנס למחסן בבית של משה. אבל הסבתא לא מוצאת את המפתח. אני יודע שאין מפתח, אז כשאין מפתח, איך נכנסים? לא רוצים. זה הבן שלי, ישר מבין עניין. איך אני אפרוץ, אבל הסבתא כל הזמן מסתובבת שם. סומך עליך, בני, שתעשה את העבודה כמו שצריך, אה? טוב, אבא. אבל צריך גם להמשיך לשים עין על מיכאל. הוא נראה לי בחור מאוד סקרן, כמו הסבא שלו. בסדר, אני אמצא לזה פתרון. בני, אין לנו הרבה זמן. לא מפסיקים להתקשר אליי מהבנק.
איפה היית? סתם, עם אורי. הרב דניאל התקשר, הוא חיכה לך להתאמן על ההפטרה. אוי וואי, שכחתי מזה לגמרי. אבא, אני ממש מצטער. זה יפה שאתה מצטער, אבל זה לא יעזור לך, כשתצטרך לקרוא את ההפטרה עוד שבועיים מול כל בית כנסת, נכון? בסדר, אני אשלים את השיעור ואגיע מוכן. והייתי עסוק במשהו ושכחתי לגמרי. היית עסוק במשהו? מה זה, זה? אל תגיד לי שאתה ממשיך להתעסק עם הספר הזה שמצאת ועם כל הדמיונות שלך. מיכאל, מיכאל, תקשיב. אתה נער מוכשר, אני רוצה שתממש את הכישרון הזה, שתצליח בחיים. כל מה שאתה רוצה זה שאתה תראה מוצלח. אני בכלל לא מעניין אותך. מה? כן, אתה רוצה שאני אצליח כדי שתוכל להתגאות בי, שכולם יגידו, וואו, איזה מוכשר הבן של בועז, בכלל לא אכפת לך ממני. מה קרה, מיכאלי? כלום, הכל טוב. מיכאלי, הצפת חנה, אי אפשר לסבן, אני רואה שקרה משהו. סתם, זה ספר שמצאתי, לא חשוב. הספר שמצאת בהזכרה של סבא משה? כן, זה לא סתם ספר, יש בו משהו מיוחד. מה? מה מיוחד בו? יש עליו חותם זוהר כזה שמופיע ונעלם. וואו, נשמע ממש מעניין. כן, וזה גם איכשהו קשור לסבא משה. חלמתי עליו בלילה, והוא נתן לי חידה על הספר. חלמת על סבא משה? נו, פתרת את כתב החידה? כן, פתרתי, אבל אז מישהו גנב לי את הספר. נשמע שאתה עובר הרפתקאות רציניות. אבא לא חושב ככה. רבתם? אני בכלל לא מעניין אותו. כל מה שאכפת לו זה שאני אעשה שיעורים וידאג למבחנים ולמד לפרשה. תשמע, אבא שלך מאוד אוהב אותך. תדע לך את זה, הוא רק רוצה שיהיה לך טוב. אבל הוא עובר עכשיו תקופה לא קלה, נו. ברגע שאמא תחזור, בריאה ושלימה, אחרי הניתוח, אז החיים יחזרו למסלולם. צריך בינתיים להיעזר בסבלנות. גם אני לפעמים חולמת על סבא משה. רק היום היה לי איזה מקרה כזה. שכבתי לי לנוח, כן? ואני פוקחת את העיניים ואני רואה אותו אמיתי שהוא ממש עומד מולי. והוא דיבר כל מיני דברים כאלה מוזרים, לא הבנתי מה הוא רוצה. מה הוא אמר? משהו על אבדה ודברים שמתחברים, משהו כזה, מקרים שמתחברים. מה הוא אמר? אני לא הבנתי שום דבר, אבל האמת שרשמתי על פתק, כי חשבתי לעצמי שאולי זה לא סתם מילים. אפשר לראות את הפתק? כן, רגע, הנה, בבקשה. אין ייאוש, האבדה תימצא בשלישי, היכן שמתחברים המקרים, עד שיכריז. מוסך. סבתא, אני חושב שזה קשור לספר. זה חלק מכתב החידה. נפלא. אז גם אני חלק בהרפתקה, נכון? תדע לך שאני הייתי סמלת ראשונה, אני הייתי קשרית ראשית במבצע קדש. מה זה? אני יודעת איך להיות בהרפתקאות, נו. וואו, סבתא, גדולה. כן. נראה לי שדבר ראשון אני אלך לאורי וננסה לפצח ביחד את החידה. אבל מיכאלי, אל תשכח להתקן אותי. ואל תשכח. סמלת ראשונה, חנה פרידלר, לשירותך. האבדה תימצא, הוא בטח מתכוון לספר. כן, ובשלישי. זה בטח מתכוון למשנה השלישית בפרק ב' של בבא מציעה. כי הכתב חידה הקודם היה על משנה ב'. וואלה, נשמע הגיוני. אבל מה זה היכן שמתחברים המקרים עד שיכריז? בוא נסתכל על המשנה, אולי ככה נבין. רגע, המקרים. אולי הוא מתכוון למקרים שמוצאים בשיטת קומדת. וואי, יורי, אתה גאון. טוב, אז בוא נמצא את המקרים. לפי מה שהרב רימון אמר, הכי טוב למצוא קודם כל את הדינים, ואז נוכל למצוא את המקרים שלפניהם. נראה לי שהרי זה לא ייגע בהן, הן מילות דין. צודק. כן, וגם לא ייגע בו זה דין, לא? ונותן ומכריז, זה בטוח מילות דין, כי זה אומר מה צריך לעשות עם המציאה. וואי, נותן ומכריז, אתה מבין? מה? נו, הרי כתוב בכתב חידה, היכן שמתחברים המקרים עד שיכריז. נו, ו? אז זה בטח מתכוון למקרים שמופיעים עד פה. בוא נאורי, אתה מלך. אז איזה מקרים מופיעים עד פה? מצא אחר הגפה או אחר הגדר גוזלות מקושרים. זה נראה לי כמו מקרה. אוקיי, אני אסמן את זה. או בשבילין שבשדות, זה בטח עוד מקרה, שהוא מצא בשבילין שבשדות. סבבה. ויש פה עוד מקרה, מצא כלי בהשפעה. כן, ונראה לי שהמקרה הזה מתפצל לשני מקרים. היא מכוסה והיא מגולה.
מעולה. מצאנו את כל המקרים עד הדין של מכריז. יודע מה? אני אהפוך את זה לתרשים, אולי יהיה יותר קל להבין ככה. יפה. יש לנו פה מקרה של מציאה מאחורי גפה או גדר. מה זה גפה בכלל? כתוב פה שזה סוג של גדר מעץ או מאבן. בסדר, אז יש לנו מקרה של מציאה מאחורי גדר, יש לנו שבילים שבשדות ויש לנו כלי באשפה. נראה שהספר נמצא איפשהו מכל המקומות האלה. כן, מה? סבבה לגמרי. מה הבעיה לחפש בכל האשפות, בכל השדות ובכל מאחורי הגדרות? ממש לא בעיה. רגע, כתוב איכן שמתחברים המקרים. אולי זה איפה שיש את כל המקרים. בשדות מאחורי גדר של אבן באשפה? במחולה מאחורי המושב. וואלה. נראה לי שאין פה אף אחד. אני מאוד מקווה שזה לא מלכודת. טוב, אני אלך לראות אם הספר נמצא שם. אתה בטוח? לא הייתי רוצה להתקל בטיפוס הזה שוב. אל תדאג, אני אהיה זהיר. רק אתה תישאר פה, ואם יקרה משהו, ישר תזיק עזרה. אוקיי. הקדוש ברוך הוא